רשמו מאוד מהקריאה שלך. זה לא אותו זה, זה קייטנה וזה בית ספר. זה בית ספר למחוננים. לא כל אחד יכול להתכוון. מה? אז למה שלחו לך? זה לכולם, זה פרסומת. אה, זה לכולם? לא חושבת ששאותנו זה לכולם. למה את לא חושבת לרדת מפה? זה פרסומת התיכון. מה? זה פרסומת התיכון. אבל איך הם שלחו לכם? אבל את לא נשארת, אבל הייתי שם. הספיק להם. מה נו, אז מה, נראה לכם בודקים ילדים?